רגע, בא לי עוד שנייה, תבט את זה. וואו, נתקע לי. מה קורה לך, כי אני פרסם אותך ויסיים את הלייב. כן, לייק ברגעים ללייב. רוצה מאוד? כן, אין בעיה. איזה תרדה? אחי, היום אתה יכול לקנות לי את הבטל פאס? רק 100 ויבקס? איזה סקין? איזה סקין אתה רואה? כן, אבל איך קוראים לך להרוג? כן, לא אפשר אותי פרטיים. לא אפשר אותי פרטיים. אני מחכה. אחי, אני לא יכול לצפות פה. אני יודע, אבל זה לא ייתן לי. זה לא נותן לי. תראה את הסקין שקנית? טוב, ותראה את הסקין שזה, אני לא יכול לראות אותך בלייב. למה? כי יש לי חסימה בטלפון. אז זה בטלוויזיה. אני משחק דרך הטלוויזיה. לא, למה? אני יכול לפרסם אבל. אז תפרסם, אני הולך לתקשור של הלייב. טוב. מה אבל? תראה את הסקין אבל שקנית. לא יודע לעשות את הכישורים. זה בעיקר הוא מקצוע. אה, הבנתי. אני אתחיל? יא, היי. אה, וואי, אני על
עכשיו בלייב, שכחתי. איך עוברים לייב? ממה אתה משחק? חופירה. פשוט תסגור. אולי, די, זה הקוד שקורא לדעות לך בית עם זה. איזה קוד, תראה. מה זה, מפלס? יודעת מה זה זה? זה קוד ממלך. אה, זה קוד. יא, תראה לי. וואי, כמה זה בפריחה? אפס. אם היה לי, הייתי קונה את הבת שלך. אחי, אבל גרוע, אתה יצח לבת שלך. אחי, חכי שנייה, אני שוגר שנייה, אתה ראי. תודה, חדש.